שעומד מאחרי פתיחת הלב או סגירת הלב של הציבור שאוכל את אותו בשר, זה בעצם השוחט. שכן מי התיר לך? מי התיר להוציא לבעל חיים את נפשו? במעשה השחיטה עצמו, מה שאני מרגיש, אני פה זה האיש שמחליף מצב, ממצב של איסור למצב של היתר. אז בעצם נמצא פה מעמדה מאוד מאוד גבוהה, זו זכות שיש לי בדבר הזה, וככה אני באמת מרגיש הלכה למעשה. על ידי האכילה שאדם אוכל דבר טהור, קדוש, זה פותח לו בעצם את הלב. חס ושלום, אם אדם מטמא עצמו באוכלים שהם אסורים, זה גורם אוטם על הלב, זאת אומרת זה גורם מעטפת של אטימה על הלב שלו. ואדם אחרי זה ייגש ללמוד איזה דבר תורה הלכה, הוא לא מבין, שאל אותו מה הוא אוכל, מה יש לו בצלחת. אז לפי כך יוצא שכשאדם שוחט, איזה דבר נחשף יש לו ביד. מבחינת מה שהוא מסוגל להשפיע על אחרים. ההשפעה היא נפלאה ביותר. איך? על איזה שהוא שוחט כראוי. כלומר, יש פה דקדוק שהוא ברמה מאוד גבוהה, וכל מי שבעצם בא למלות ידו מן המלאכה הזו של השחיטה, עובר תהליכים מאוד לא פשוטים ומאוד קשים בהעמדת הסכין. אנחנו מצווים מאת השם יתברך על השחיטה, ואנחנו גם מצווים אבל על צער בעלי חיים. ושחט את בן הבקר, כלומר שהשחיטה תיעשה בצורה של משיכה ולא בצורה של קריעה. מה שאין כן אם הסכין פגום, אז במקום לשחוט הוא בעצם קורע את הסימנים. זאת אומרת, אנחנו מודעים שאין לנו היתר להרוג בהמה בכל דרך שאנחנו רוצים, או סתם לצייר אותה, זה המובן לנו. הפעם הראשונה היא מאוד מאוד מרגשת, כיוון שבעצם לא יודעים למה לצפות. והפעם הראשונה שרואים שבהמה בעצם נשחטת, או עוף נשחט, אז זה מעמד מאוד מאוד מרגש, מאוד מאוד חסר מילים. יש לנו מספר אבנים שאנחנו משתמשים איתם בכדי ליצור מצב שהסכין בעצם יהיה חלק ברמה כזאת שהשוחט אמור להעביר את ציפורנו על הסכין ולחוש שהסכין חלק לחלוטין. למרות שהוא חד מאוד מאוד, שבעצם הבהמה לא תרגיש שום צער תוך כדי השחיטה. האומנות להגיע למצב של סכין חד מאוד מאוד וגם חלק מאוד מאוד היא אומנות לא פשוטה ולא קלה. היא נלמדת לאורך זמן, וכאשר השוחט בעצם מיומן להביא את הסכין בעצם למצב הזה, המצב האיכותי הזה, אז אנחנו אומרים בעצם שהסכין ראוי לשחיטה. מה שאין כן, אצל אומות העולם, זה לא בדיוק הכי מעניין. אותה מעניין לקבל תוצאה. הוא צריך, הייתה בהמה חיה, הוא צריך בהמה בצלחת. איך זה מתבצע הלכה למעשה, אותו זה לא מעניין. בכל דרך שאפשרית, הוא מוציא את זה לפועל. ממצב של חי, להפוך אותו למצב של מת. אותו לא מעניין מה נשאר בתווך. לא יכול לראות את זה שהם עושים את זה. לא יכול לראות את זה. בשביל מה אתה מצער את הבעל חיים? עזוב, שחט, בסדר, לשחוט בסדר, אבל למה לצער? איזה עניין יש בזה? זה לא יהודי, נו. זה לא יהודי, זה קשה להבין, זה יהודי קשה להבין את זה. אבל זה דבר מזעזע, איך שהם הורגים את הדבר האחר, החזירים, זה איום ונורא. שהם ישמעו. הם מכניסים אותם בצרחות לתוך בריכות של מים רותחים. רק השיער נופל. כל כולה היא נאכלת, לא כמו אצלנו שיש הפשטת האור. זה אכזריות איום ונורא. איום ונורא. מה שהם היו עושים פה לבעלי חיים
כל בתי מטבחיים בארץ. ממש מענים אותם, סתם, על מה? תעזוב אותו, אתה גם ככה שוחט אותו, תעזוב אותו. השם ישמור ויציל. קשה להבין, יהודי קשה לראות את זה. תראי מזה, אפילו כשהם היו הורגים בעלי חיים, שוחט לא יכול לראות את זה. אז תגיד לי, אתה כל היום שוחט. איך זה ייתכן שזה לא... מה זה מפריע לך לכאורה? מה משנה? לא, לא, לא. אני מרגיש לא טוב מזה, זה עושה לי הרגשה לא טובה, לא טוב לי עם זה. בסדר, בהמה, סוף הבהמה למיטה, בסדר, אבל איך? אצל אומות העולם, האנשים שבעצם עוסקים בהריגת הבהמות, זה האנשים הנמוכים ביותר. בעם ישראל, בדיוק המתבקש זה ההפך הגמור. עוד לפני שמדברים לגבי הנשחטים, מדברים תחילה על מהות השוחטים. וממש כל ההלכות הראשונות בשולחן ערוך מדברות על השוחט עצמו. מופיע בהלכה ששוחט, אחת התכונות שלו אמור להיות ירא שמיים מרבים. שכן הוא בעצם